ליד קוולרצ'יק? קוולרצ'יק, סליחה, אני חשבתי שאתה קשור לעידן קוולר. הוא צלם שהולך להציג מתמונותיו בתערוכת עדות מקומית שהולכת להיות בדצמבר. רק שאתה רק או גם מצלם מתחת למים? מצלם עוד דברים, אבל אני מתמחה בצילום של ספורט תת-ימי. ספורט תת-ימי? יש לי קצת תמונות ממה שאתה הולך להציג בעדות מקומית. אז מה קורה שם מתחת למים? קר, בדרך כלל קר. תמיד התחרות נערכת, אליפות ישראל, תמיד נערכת, זה התמונה ש... זאת תמונה נבחרת. צריך להגיד, מוגשות מאות כל שנה? אלפים. אלפים. אני בקטגוריית ספורט, אני מודה שאני לא יודע באיזה מקום זכיתי, אבל הכבוד הוא זה להשתתף קודם כל בתחרות הזאת. מה אנחנו רואים כאן בדיוק? זה הרבה תמונות שציימתי במהלך השנים, שכאשר עוד פעם, התמונה הזוכה זו תמונה שראינו בהתחלה עם הרבה דגים ששוחים עם קבוצת נשים. אתה עושה ספורט ימי בעצמך? זאת אומרת, הגעת לזה מתוך המקום האישי או לא ממש? לא, אני רציתי, פעם שלחו אותי, שעבדתי בידיעות אחרונות לצלם תחרות, אבל אמרתי, אני רוצה משהו עם ערך מוסף, לצלם מבחוץ, כולם מצלמים, אז אמרתי, אני אכנס למים. ובאמת זה משקע, יצאו תמונות יפות. אני מבין שהשוחים מעליך, שזה בדרך כלל לא במשחקי בריכה, נכון? זה בים, זה טריאטלונים כאלה? בדרך כלל עוברת קבוצה בין 100 ל-300 איש מעליי. הם לא משתגעים על זה שאתה מלמטה מצלם אותם? לא, זה קצת אימו עליי. פעם אחת רצו להביא משטרה, אז להוציא אותי מהמים, שזה היה לי קצת מוזר, כי היה נפוש על כולם. אבל הבטחתי להם שאני לא אפריע להם, ובאמת כל פעם שאני יורד, אני עושה את זה בצלילה חופשית. כלומר, בעצירת נשימה. בלי בלונים. בלי מחלים. כמו פעם בבריכה, אתה זוכר את זה? שולט פנינים. שולע פנינים זה אתה. אז כל פעם שאני מגיע קרקעית, אני כבר מחכה שהקבוצה כבר תעבור מעליי, כי קרה כמה פעמים שכבר נגמר לי אוויר, ואני לא יכול לעלות, כי אתם ראיתם בתמונות יש כמות אדירה של... שמע, יש לך ריאות מרשימות ביותר, אם זה מה שאתה עושה בלי מחלי אוויר. בהצלחה, ואפשר לראות את התמונה שלך בדצמבר, בעדות מקומית, עדות מקומית, מוזיאון ארץ ישראל. אמת.